דין דין, איך באימונים? מפציץ, אה? נוער זה לא נערים. בטח, בטח מפציץ, חבר'ה, הזמן. תודה. אמא, תעבירי לי בבקשה את הסלט תפוחי אדמה שלך. תעבירו לו בבקשה. אתה רואה דין דין? BBC, זה טלוויזיה. מה זה? קוראים לזה אנטיק רוצ'ו, זה מרתק. אלה קנו לך דופק שטיחים ויקטוריאני מהקמדן מרקט, עכשיו מנסים למכור את זה באוקשן. אז איך מדיחים? לא מדיחים, יטבה, למה הכל זה הדחות אצלכם? קצת תרבות, דין דין, זה לא ריאליטי. בוקר טוב, אבא. בוקר טוב. מה קורה, דין דין, אין לך אימון היום? עוד 20 דקות. אז מה אתה אוכל? זה שומן טרנס, זה בריא לפני משחק. זה מכניס אותו לטרנס, אבא. שומעים אותה מתקרבת. אשכרה אהבתם מהחלון? כן, תוך שנייה גלגלנו ואף. גדול, אחי. עזוב, זה אפילו לא הקטע המצחיק. נו, מה היה? הידיים שלנו מלאות בשוקולד, אז אנחנו מתחילים ללקק אותם, ואז פתאום היא באה. חלס, אחי, חלס. אז טל אומר לה. מה, בגלל שאני שמן את מאשימה אותי? תקשיבי לי טוב, נמאס לי מהיחס הזה. שנייה, אני מזיין אותך. צוחקים איתך, אחי, מה יש לך? הבדיחות המטומטמות. אחי, קבל, קבל את זה. אתה יודע באיזה מדינה כל השמנים גרים? מה? לא. מה יש לך? לא. מה אחי, אתה במחזור? מה הסיפור שלך? חלס, חלס. צוחקים לך, אבל. חלס. דובאי. סתם, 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 סליחה, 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 סליחה. אה, רזית קצת? התחלתי דיאטת כרובית עכשיו. אתה יכול רק כרובית? לא, לא רק, גם. אהלן. שו אסמק? מה יש לך? מה קרה? קלטה אותי איזה ילדה שמה. רצה לספר לכל הכפר. מה? ראתה אותך מחרבן? כן, לא ראיתי אותה. הלחצת אותי, מה אתה מבין אותי? סך הכל ילדה, מה יש לך? וואו, רק שלא יגרד לי שם עכשיו, יחס. מקצוע, טוסטאי. מה זה, כמו מימרח? לא טוסטאי, מהטוס מקמי. וואי, באימא רשמתי טוסטאי. סתכל, סתכל, באימא רשמתי. סתכל, רשמתי טוסטאי, באימא רשמתי. בסוף עשיתי תותח מחשבים. לא, לא. יש איש. 700,000, יש! ניצחתי, זיינתי את הבוזם זהב! שטאב! אתה עכשיו כמו שרמוטה, אתה תרקוד עם זה. וואה, כמו שרמוטה! וואו, וואו, איזה עגול אתה! אני רוצה לראות אותך רוקד! מה שקרה היום עם משפחת אלפסי זה היה לא לעניין. יואב, אתה משחק באש. השטות שעשית, היא סיפחה את כל העסק. סיפחה את המשפחה. מה לא חשובה לך המשפחה? בטח חשובה לי המשפחה, בטח! אספר לך סיפור קטן, שבו אני מסביר לך עד כמה זה חמור. אתה מכיר את הסיפור על הברווז והחסידה? אתה תקבל טלפון עם הוראות להמשך. בדיר בלק אתה עושה עוד פשלות. למה פעם הבאה, אתה החסידה. עכשיו מה עם חתיכת עוגה? 3 חודשים אני מחכה לעוגה שלה. אני רוצה עם גלידה בצד. אוקיי. איך גלידה? המאמן מרשה לך גלידה? בטח, מה? חלבונים, זה בונה את השריר. אה, אה.